ריזנה יקרה, אני ממש זוכר היטב את התחלת העבודה המשותפת שלנו ביחד, בגעגועים גדולים. אני יודע ומכיר היטב את ההשפעה שלך על כל הרפואה של מכבי במחוז הצפון. ובאופן אישי אני רוצה להודות לך. אני בטוח בהצלחתך, ובטוח שתמשיכי להשפיע על הרפואה בצפון, ובטוח שבכל מקום שתלכי לה, ובטח אל בית החולים פוריה, הם זוכים בך וזכו בך. תודה רבה ובהצלחה. ריזנה אהובה, אני זכיתי כמה שנים לעבוד איתך ולצידך, ולראות אותך גדלה ומתפתחת. התחלת כרופאה במרחב, והמשכת להיות במהירות שאופיינית רק לך, רופאה מחוזית. עשית חיל בכל תפקיד שהיית בו. הצלחת, גייסת, ידעת לנצח, אהבתי את האש בעיניים, את המוטיבציה, את הרצון תמיד, אבל תמיד להיות מקום ראשון, ולא משנה כמה אתגרים יש לך בדרך. וזהו, זה הזמן שלך לעשות עוד קפיצה. וזה היה ברור שהקפיצה הזאת תהיה. ולהיות סגנית מנהלת בית חולים, אני בטוחה שעוד נשמע עלייך כמנהלת בית החולים הבא. זה הרי ברור לי לגמרי, מי שמכיר אותך יודע כמה זה ברור. אז אני מאחלת לך אהובה, הצלחה, הנאה. תמשיכי לעשות פריצות דרך מטורפות. תעשי את מה שאת יודעת הכי טוב לעשות, לנהל ולנהל. והכי חשוב, תמשיכי לשמור על קשר ושיתופי פעולה עם המחוז הכי טוב שיש, מחוז צפון. אוהבת אותך, חיבוק גדול ובהצלחה. יקרה, כמה אני מתרגש בשבילך. רופאה מצוינת, מנהלת מצוינת ובעיקר חברה שלי. הגעת לשיאים חדשים במכבי ועכשיו את יוצאת לדרך חדשה בפוריה. אין לי ספק שתביא את פוריה לשיאים שהם אפילו לא יכולים לחלום עליהם, כי את אלופת עולם. אז בהצלחה תותחית. ריזנה אהובה. אז הנה את עוזבת את מכבי והולכת לנהל בית חולים, להיות סגנית מנהלת בית חולים. את מבינה מה זה? מהרגע הראשון שנפגשנו, ידעתי שאת אחת המנהלות הטובות שאני מכירה. ולא משנה שאת רופאה, ולא משנה כמה תארים יש לך. מה שיש לך בלב זה הדבר הנכון וזה הדבר החשוב. את מחוברת לבני אדם, את יודעת מה זה להוביל תהליכים. את חרוצה בצורה יוצאת דופן. אין לי ספק שתצליחי בכל מה שתעשי. אז אמנם לא היה לנו הרבה זמן לעבוד ביחד, אבל אני חושבת שהייתה לנו היכרות אינטנסיבית ועמוקה. ואני מאוד אוהבת אותך ומאוד מעריכה אותך, ומאחלת לך ים של הצלחה, ופה בשבילך תמיד. אוהבת אותך. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. The love is too high to bring me down. Can't none bring me down. I said.